גם לעין לא מקצועית, ספינת העץ הזו נראית אחרת, חריגה. לימי ותיק, שנקלע לכאן במקרה, העניין נראה אפילו עוד יותר משונה. הוא מתקשה להבין את הגברים המקשישים שעומדים להפליג על הדבר הזה. לא הייתי מנס לצאת עם דבר כזה. אין לי אומץ כבר בגילי. למה זה מפחיד? כפי שזה נראה, ישן, נושן, עתיק. עם הגה אני רואה... לא יודע, מוזר. אין לו מושג עד כמה הוא צודק ועד כמה הוא טועה. כי הספינה הזאת היא גם עתיקה מאוד וגם חדשה לגמרי. זו הפעם הראשונה שיוצאת להפלגה. היא בעצם אחותה התאומה של יווניה אחת, שטבעה ונקברה לפני 2400 שנים. היא המתינה בסבלנות, בעומק 1.5 מטר בסך הכל, ו-70 מטרים בלבד מקו החוף של קיבוץ מעגן מיכאל. ספינה שנטרפה 200 שנה לפני שנולד יהודה המכבי, 400 שנה לפני שנולד ישו. 1985 באה הסערה ולקחה חלק מן החול שכיסה אותה. ארכיאולוגים התרגשו כמו ילדים מהמתנה. Here we have a Phoenician ship which sailed all the way from the Western Mediterranean and arrived here at Magan Michael. What could be more beautiful and more exciting and more dramatic? במשך שנתיים היא נחפרה בעדינות, תועדה בקפידה, ואז פרקו אותה לוח אחר לוח ונסעו אל החוף. העץ התפורר בקלות. כדי לשמר אותו, הכניסו את הלוחות לתוך נוזל דמוי שעווה למשך 7 שנים תמימות. אחר כך נדרשו עוד 3 שנים כדי להרכיב את הספינה מחדש ולהציג אותה לראווה במוזיאון נכט של אוניברסיטת חיפה. בנו לכבודה אגף מיוחד משלה, ספינה סלב. הספינה הזאת היא נסעה בעצם פעם אחת, הפליגה פעם אחת, רצתה להגיע לנמל דור שהיה בתקופה הזאת בארץ ישראל. אבל משהו קרה? אולי הייתה שערה, נכון, אולי מה עוד? ערפל? גם רעיון מצוין. מטען הספינה היה 12.5 טון של אבני צפחה מיוון, שכנראה נועדו לבניין המקדש בחוף דור. בין הסטודנטים שסחבו את כל הכבודה אל החוף, היה האיש הזה בבגד הים הצהוב, יאק כהנוב. איך היא השתמרה בעצם? כי היא נקברה בחול. החול שמר עליה. מה ששמר על הספינה זה חול במשך, שקבר אותה במשך 2400 שנה. החלקים העליונים, למשל מכאן ומעלה, כל זה נחשף ולכן נשמד. ארכיאולוג ימי הוא הרפתקן, מין אינדיאנה ג'ונס תת מימי. אבל בשביל הרפתקה אמיתי דרוש העתק, רפליקה. מהרגע שהספינה הזאת נמצאה, דיברו על רפליקה. שמעתי לפני חודש שעוד לפני שהם עשו את הספינה כבר דיברו על רפליקה. כן, בכיף. זה עניין לימודי. אנחנו רוצים ללמוד איך הפליגו בספינה כזו. זו הייתה ספינה עם מפרס מרובע אחד. איך הפליגו עם ספינה, עם מפרס מרובע, נגד כיוון הרוח, מכאן ליוון למשל, זו שאלה שאין עליה, אין עליה תשובות אמיתיות. אני רוצה שתיתן לי את התשובה האמיתית למה אתה בונה את ה... כי אנחנו משוגעים. אנחנו משוגעים לדבר הזה. יאק בחר אותם אחד אחד, 20 מתנדבים. יש כאן זאבי ים ותיקים, יש נגרים חובבים, אבל היחיד בחבורה הזאת שבנה אי פעם סירה הוא זה עם השפם, והוא בכלל צלם. הרפתקן, ברור שהרפתקן. אלכס יפרמוב הוא צלם גדול ושובב גדול. ברוסיה השתתף בבנייתה של הרפליקה המפוארת הזאת, של ספינה מהמאה ה-18. ילו מקרבים. Мне просто нравятся корабли. За Эц, Ле Барзель, за Яфе. Потрогай его. Потрогай металл и потрогай дерево. Это же ощущение даже другое. Ты трогаешь дерево, как девушку гладишь. 3 сантиметра, 4. Захет кулам ламик. Энгель и Авихай, им хокрей миштара. Бегим лаот.
אני מקווה שאני אספיק לשוט איתה, שלא יקרה חלילה משהו. הוא לא רוצה לשוט, הוא פוחד מזה. באמת? אבל אני מוכן... אני מקבל בחילות כאן על המים. אתה לא נורמלי, אתה עובד כאן כל יום, קשה מאוד. ואתה לא הולך לעלות על האונייה הזאת. נכון. נכון. סיפוק הכי גדול זה הבנייה. מבחינתם, שלא ידמר לבנם. הם מתיימרים לשחזר אומנות בנייה עתיקה, שנכחדה עם היוונים הקדמונים. הסוד, הטריק שלהם היה שהם בעצם השתמשו בשיטה של כפיסים ומגרעות. זה הכפיס? זה הכפיס וזה המגרעת. אוקיי. כאשר מדובר לא על אחד, שניים, על אלפים שרצים לכל אורך הלוחות, בעליון ובתחתון. אנחנו לא שמים פה חומרי איתום. האיתום עצמו נוצר כתוצאה מהתרחבות של העץ ברגע שהוא סופח מים. בעצם מה שאתה אומר, ברגע שתסיימו, תשקיעו את הספינה במים? נכון. ואז העצים יתנפחו? נכון. ותיווצר האטימה? ממש כך. ניתן לה לשתות מים, ניתן לה לשתות משהו כמו 24 שעות, לרוקן את המים, נקווה שהיא תצוף. אז אתה לא יודע, לא תדע עד רגע האמת. ממש לא. יכול להיות שהספינה תלך לתוכנית של פספוסים אחרי שתטבע לנו ויהיה לנו אתר ארכיאולוגי נוסף, יכול להיות, לא יודע. מבחינת איך הספינה תפליג אחר כך, אנחנו עוד לא יודעים. יש לך חשש שהיא לא תוכל להפליג? היא תפליג בטוח. יאק בנה את דגם הסירה הראשון שלו כשהיה בן 12, בנהריה. השותף שלו בבנייה היה עולה חדש מדרום אפריקה שקיבל את הכינוי זולו. הרבה זהה שופך זולו על העוגן הזה. עוגן חד שן, של הימאים הוא יקר כמו חד קרן. אין עוד מלבדו בכל העולם כולו. עוגן מעץ. איך עוגן מעץ? עץ סף על המים. עשו חלל פנימי ויצקו פנימה 40 קילו אופרת. כשהטילו אותו, רואים שמהמשקל של האופרת באזור העליון הוא תמיד נופל כך עם השן למטה. למה אתה עושה את זה? הסיבה האמיתית היא שכשהסירה תהיה מוכנה, אני רוצה להשיט אותה. עכשיו, אין לי ספק שיהיה תור מפה עד אילת של אנשים שרוצים לשוט בה. מי שלא יתרום עבודה, אין לו סיכוי. בסדר, היה אצלך יותר זול ויותר מהיר, אם היית משלם כמה גרושים וסוחר יחטה. לא צריך, יש לי משלי. יש לך יחטה. אמרתי לך, עשיתי סביב העולם 5 שנים, עם מפרשים. אבל לא בכלי כזה. אתם באות לפה הרבה? כן. סתם. כן. אנחנו עשינו עבודה כבר בכיתה י"א על הספינה. למה אתן נמשכות לאוניות? אנחנו במגמת מדעי הים, מפליגות כל הזמן. יש לנו פעם בשבוע. במסלול של סקיפרים. בחלום שלכם, מה הייתן רוצות להשיט? בחלום? כן. את זה. באמת? כן. What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor? Early in the morning. Way, hey, up she rises. Way, hey, up she rises. Way, hey, up she rises. Early in the morning. שנתיים מהיום שהתחילו תמה המלאכה. הספינה שלמה. התורן והמפרס ממתינים בהנגר, אבל עכשיו צריך לערוך את המבחן הגדול. יצירה מובלת אל מספנות ישראל בחיפה. כאן יציפו אותה עד גדותיה במים. ויקרבו עץ אל עץ ותעתם הספינה כאשר חזה יק. ותבוא בה הרוח וחייתה. ויקרא שמה בישראל מעגן מיכאל 2. בהפלגת הניסיון הראשונה עולה צוות מינימלי. איש אינו יודע כיצד תתנהג הרפליקה בים הפתוח. תזכורת, האונייה המקורית טבעה בהפלגה הראשונה. אבל יש אדם אחד שחסר על הסיפון. יאק כהנוב.
הסטודנט שחלם את האונייה מאז הצלילות לפני 30 שנה. הפרופסור שהוביל את הגשמת החלום לא זכה להגיע ליום הזה. יאק נפטר לפני שבועיים ממחלת הסרטן שכיננה בו במשך כל ימי הבנייה. הרגשות מעורבים היום. בנינו את הספינה עם מישהו שהיה אמור להוביל אותה. אני כבר נחנק. ומאוד עצוב לנו שהוא לא זכה לזה. זה מאוד מאוד מוזר ומאוד מאוד עצוב. כשקיבלתי את הידיעה, היה אחד הרגעים העצובים בחיי. אני בטוח שהוא משגיח עלינו מלמעלה. מה הוא היה אומר? לכו לעבוד. לכו לעבוד. יאק תרם את גופתו למדע, ולכן אין לו מצבת שיש. במקומה הוא הותיר את הרפליקה. אנחנו בונים אותה כי אנחנו משוגעים, כך הסביר לי יאק בתחילת הדרך. אבל עכשיו מי לא יתקנה באנשים האלה שבנו את החלום מכפיסים ומגרעות ועופרת רותחת? בן אדם צריך תמיד אופק לכוון אליו. והכי סטייל זה עם מפרס מרובה כל הדרך עד יוון העתיקה ונגד הרוח.